היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, וברוכה השבה למי שכבר הייתה פה בעבר. הרבה זמן לא אמרתי את המילים האלה, הרבה זמן לא צילמתי, קצת נעלמתי. אז היום עשיתי את הלוק הזה, שהוא מאוד דרמטי ומתאים לסתיו ולמוזיאון, שזה שם אני הולכת עכשיו. אז אם אני אתכם לראות איך עשיתי את הלוק, במה השתמשתי ולאן נעלמתי שוב, אתן מוזמנות להמשיך לצפות בסרטון. אני אתחיל היום מהעיניים. הכל נמצא כזה בתיק איפור שלי, כי כל החיים שלי בארגזים כרגע, אני אגיע לזה. אבל אני מתנצלת אם אתן שומעות כזה מואזין או רב, או לא ברור מי זה בדיוק שמזמר מזמורים מחוץ לחלון שלי. אז אני מתחילה עם הפריימר של Wet n Wild, זה הפוטופוקוס. מעולה לאפפיים שומניים, אם יש לכם, כמו לי. שמתי קצת, עשיתי כזה נשיקה, ופשוט מפזרת. אני מקבעת את זה עם פודרה שקופה, פודרה של קאט וון די, אחר כך אני גם אשתמש בה כדי לקבע את הקונסילר בכל הג'אז הזה. ואני עכשיו יצאתי מהמקלחת, ואני כבר מזיעה. ללוק הזה, בכללותו, חוץ מהפודרה שהרגע השתמשתי, אני הולכת להשתמש בקוואד הזה של Wet n Wild. זה מהמם, זה נקרא פטלט. פטלט. אני הולכת להתחיל מהצבע הטופי הזה, הוא מסומן בפלטה כטרנזישן. היא מברשת מאוד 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 פלאפית. אני הולכת להתחיל למקם אותו בשקע שלי, ממש פה מהגבה. החוצה. אוקיי, אז אני לא יודעת אם שמתן לב שלא העליתי סרטונים איזה חודשיים בערך, אני רוצה להגיד. וזה מצחיק, כי זה בא בדיוק אחרי הסרטון של לאן נעלמתי, אז כאילו עכשיו יש לי עוד סרטון של לאן נעלמתי, אבל נראה לי שאני פשוט לא הולכת לקרוא לו ככה, מחשש לבלבול או סתם, כי מקוריות וכאלה, לא יודעת, אני לא יודעת מה אני אומרת. בכל אופן, יש לי סיטואציה קצת מעניינת כרגע. קודם כל, הכל התחיל מזה שעבדתי שבועיים בסמינר של דו-שיח בין יהודים לערבים, וזה היה כזה משולב עם תכנים טכנולוגיים, אז אני לימדתי שם עידול בתלת מימד ואנימציה, והיה מהמם והיה מלמד, ואני באמת החכמתי, אני כאילו באמת הייתי בורה בהמון המון נושאים, בכל הנוגע לקונפליקט, בכל הנוגע למצב חיים של ערבים בישראל. לא, אני לא מדברת רק על פלסטינאים, אני לא מדברת רק על, יש כל כך הרבה, יש בדואים ויש דרוזים ויש, כאילו, יש המון אנשים שחיים פה בתנאים מחפירים ובאפליה, ו זה היה ממש מרגש להיות חלק מהדבר הזה. אבל כן, זה השבועיים בירוחם. מה אני לא אעשה בשביל שלום? זה היה שבועיים כזה בתחילת אוגוסט, ואני ממש רציתי לצלם קצת לפני, וכזה לעלות בהדרגה או משהו כזה, מה שכל היוטיוברים עושים, pre-filming. I'm pre-filming this. אז לא, אני בן אדם עם חיים אמיתיים, והסיבה האמיתית שלא יכולתי לעשות פרי-פילמינג זה כי עברתי דירה. וזה מוביל אותנו למה השתבש בחיים שלי מאז. יכול להיות שזו תהיה תוכנית בהמשכים. נראה לי שאני אקח את זה, את הבהיר ביותר, שנקרא בראובון. זאת מברשת של אסנס. הקודמת הייתה מברשת של מורפי, המברשת היחידה שיש לי ממורפי. וכאילו, היא בסדר, כמו המברשות שלי מאסנס כזה. ואני הולכת לשים את זה החל מפנימה, וואו, זאת לגמרי, זאת צללית שצריך לשים עם האצבע. כן. אז אני הולכת לשים את זה כזה על האף-אף. אתן יודעות? אתן יודעות איך עושים? ויש לה ברקס גלגל כזה. האמת שלכל הצלליות פה יש איזשהו טונס גלגל. פעם הייתה לי סלידה מכזה פלטות ממש קטנטנות כאלה. הרגשתי שזה, לא יודעת, כאילו לא מספיק מגוון, אבל תכלס, כאילו,
מי אני, מה אני עושה בחיים שלי שאני צריכה כזה מיליון ואחד צבעים ליום יום, לא, כאילו תכלס הייתי עם הפלטה הזאת בטיול שאני תכף אספר עליו, והיא ממש עשתה את העבודה, כאילו קניתי אותה שם, אז ולא הבאתי צלליות אחרות. אז בכל אופן אני ממש מצפה היטב כזה את המברשת בגוון הזה, ואני מרססת אותה עם הספרי של קאט וון די, ואני הולכת טיפה להעצים את הגוון הזה במיוחד בשליש הפנימי. וזה גם טיפה יוצר צורה קצת יותר ספציפית ופחות מטושטשת. עכשיו יש ילדים מחוץ לחלון. אז על מברשת תחוסה כזאת אני אקח את הגוון הכהה ביותר שנקרא קריס. אני לא יודעת אם אתן יודעות, אבל כאילו Wet n Wild כזה, מי נותנות כזה הנחיות, נותנים הנחיות לאיך להשתמש, אז זה אמור להיות בשקע, הראשון היה אמור להיות טרנזישן, מה ששמתי על העפף אמור להיות על עצם הגבה, בלה בלה בלה, כן. ואני הולכת לשים אותו בזווית החיצונית, אבל בצורה כזה מהאמצע החוצה, אתן פשוט תראו. בכל אופן, אז עברתי דירה. וגם לפני ירוחם הייתי צריכה כזה להרוז וזה, אז בגלל זה לא יכולתי לצלם מראש. הסיטואציית מגורים שלי, שהיא פשוט קצת מורכבת כרגע, בעיקרון גרנו בדירה, היא הייתה יקרה אך מהממת, ואז מצאנו דירה טיפה פחות מהממת, אבל עם טיפה יותר פיצ'רים, כאילו עם מרפסות וכאלה, במשמעותית פחות כסף, בדיוק באותו אזור. אבל יש קאץ'. אז בעיקרון זה כזה דירה ששני חברים של אורי גרו בה, ואז אחד מהם רוצה לעזוב, והשני גם רוצה לעזוב, אבל הוא עוד לא מצא דירה. אז אני כזה ממש דחפתי שנעבור לשם, אמרתי בוא נחליף את השותף שעוזב, טיפה נחיה עם שותף, טיפה נחיה בארגזים, ואז הדוד השני יעזוב ותהיה לנו את הדירה לעצמנו. וכולם הסכימו לדיל הזה, כולל השותף שאמור היה לעזוב. זה ספוילר, אמור היה. סתם, הוא עדיין רוצה לעזוב, אבל עברו כבר חודשיים והוא עדיין לא מצא דירה. אז החיים שלי בארגזים, מלא דברים שלנו נמצאים במרפסת, יש לו שני חתולים שאני ממש שונאת. עכשיו תבינו, ממש קשה לי לשנוא בעלי חיים, אני נורא נורא אוהבת בעלי חיים, אני נורא אוהבת חתולים, אני מהאנשים המוזרים האלה שמלטפים חתולים ברחוב, ואומרים שלום לכלבים כזה זרים, כאילו ממש, אני אומרת להם שלום, היי, שלום, זה חמוד אתה, היי, אני כאילו מדברת עליהם. It's a whole thing, ואני כאילו ממש אוהבת בעלי חיים, וממש שונאת את החתולים. אבל אני, כאילו יש לי את הסיבות שלי לשנוא אותם, בעיקר כי הם הורסים לי את החיים ואת החפצים. הם ממש ממש אובססיביים להיכנס לחדר השינה שלנו. אנחנו הגענו למצב שאנחנו סוגרים את החלונות, וכאילו החלון פונה למרפסת, אז הם יכולים להיכנס מהמרפסת. אנחנו כאילו חיים בקיץ עם חלונות סגורים ודלת סגורה, כאילו באוויר הכי עומד שאי פעם חוויתי בחיי. זה המהות של החיים שלי פה בדירה. וזה הכל כדי שהם לא ייכנסו, כי הם הרסו לי נעליים והם הרסו לי תיקים. מה זה הרסו? כאילו סרטו, זה כאילו הורידו מהאסתטיקה, זה לא שעכשיו זה לא פונקציונלי יותר, אבל וואלה פסה, לא בא לי טיק עם סימני סריטות, לא בא לי נעליים כאילו עם בד פרום, לא, כאילו לא בא לי, לא רוצה. סורי שאני באנרגיה נמוכה כזה, אני מצלמת פה במטבח, כאילו הסיטואציה לא אופטימלית. בכל אופן, אז הדוד, שהוא מאוד מאוד נחמד אגב, כאילו באמת ש חוץ משעננות קצת פושעת, אין לי מילה רעה להגיד עליו, הוא ממש נחמד. הוא לא הכי נקי ומסודר, אבל כאילו בסדר, זה לא, אני לא שופטת אנשים על דברים כאלה, אני יכולה להבין את זה, זה גם הדירה שלו, תכלס, כאילו בכל דבר ועניין. אמנם אנחנו כבר, אני חוזרת עם המברשת הראשונה והגוון הראשון, הגוון הזה.
בכל אופן, כאילו, אנחנו כבר החלפנו אותו בחוזה, וזה לא שהוא מנסה עכשיו, כאילו, לא יודעת מה, לעשות משהו, וגם עם כמה שהשכר דירה נמוך, אנחנו כרגע משלמים חצי, אז זה בכלל משוגע. אז כאילו, לא יודעת, אני פשוט לא רוצה שהוא יהיה פה יותר. פשוט רוצה לפרוק ולחיות, ואתן אולי יכולות להבין מזה שכל האיפור שלי עדיין ארוז, למעט כמה דברים כזה שלקחתי איתי לירוחם תכלס, ואז עוד כמה דברים שקניתי כאילו בטיול שלי, ואני יכולה כזה לפתוח את הארגז שזה נמצא בו. ולהשתמש מתוך ארגז, אבל כאילו זה מבאס אותי, ואני לא התאפרתי לאחרונה כמעט בכלל, טיפונת בטיול, אבל כאילו, וטיפונת אחרי, אבל לא, כאילו לא בא לי, זה, אני מאנשים שדברים כאלה ממש, ממש מדכאים אותם כזה, כאילו זה אשכרה ממש מדכא אותי, זה ממש, ממש לא נעים לי שאני לא מרגישה בבית בדירה שלי, ממש לא נעים לי שיש פה עוד מישהו שאני לא יכולה כזה לצאת מהמקלחת וללכת לחדר. ממש לא נעים לי שכאילו הכל מכוסה בשערות של חתולים שהם לא שלי ושאני לא מחבבת. אם הייתי אוהבת אותם, אם הם היו נחמדים אליי, אז כאילו סבבה. אבל הם כזה, כאילו לטפת אחד, אז הוא שורט אותי. והם מתחבאים כזה מתחת למיטה שלנו כי הם ממש אובססיביים להיות בחדר הזה משום מה, אולי בגלל שאנחנו לא רוצים שהם יהיו שם. והם כזה הולכים על המחשב, על הלפטופ, ומדליקים אותו, וכאילו, זה כזה אולי נשמע קטנוני, אבל לא, זה לא בא לי בטוב. אני אעשה זום אאוט ונמשיך עם שער הפרצוף, אז נעשה את המתחת של העיניים, כמו המגניבים. אז במאמצים לסיים את הקונסילר הזה שלי מקיאז', אני כאילו ארזתי את כל שער הקונסילרים שלי, כי אמרתי, טוב, זה שבועיים בירוחם, ואז אני אגיע הביתה, ואז לא יודעת גג עוד שבועיים, ואז אני כבר אוכל לפרוק את הכל, אז לא. אבל אני חייבת לציין שדי גיליתי אותו מחדש, כאילו עוד בסרטון שעשיתי של הזדמנות אחרונה למוצרים, שהשתמשתי בו ואמרתי שאני לא אפטר ממנו לטטה, שאני אנסה לסיים אותו. אז עוד בסרטון הוא אמרתי שכאילו אני דווקא אהבתי את איך שהוא ישב עליי וזה, וכאילו תכלס אף פעם לא הייתה הבעיה איך הוא יישב עליי. אני פשוט עדיין מרגישה שהוא לא שווה את המחיר. עושים טיפה יותר. בא לי היום קצת כיסוי, האור שלי לא במצב מדהים, אולי בגלל הסטרס, כי אני בסטרס, כי זה משפיע עליי ואני לא במצב רוח מדהים, ולא יודעת, כאילו רציתי גם לצלם כמה וכמה פעמים מאז שעברנו לפה, אבל פשוט קשה כאילו לחייך כזה מול המצלמה ולהגיד היי, מה קורה? אצלי הכל סבבה, כי זה לא. וכאילו, באמת שתכננתי מלא פעמים לשבת ולעשות סרטון ולדבר איתכן ולראות מה קורה איתכן, אבל אז אני אטשטש את הקונסילר עם המברשת שלי של Real Techniques, הסקלפטינג ברש. זה נראה כאילו זה טיפה בהיר עליי. אני גם די שזופה, כי הייתי, אוקיי. אז הטיול שלי היה לטורקיה, הייתי שבוע בטורקיה, באיסטנבול. תקשיבו, איסטנבול מהממת, כל כך כל כך זול שם. היא, כאילו משהו קורה, קורים עניינים שם עם עם הכסף. יפי שימוש בשפה העברית. יש שם איזשהו אישו עם ארצות הברית, ממה שהבנתי, אני רוצה להגיד. לפני שזה קורס לי עמוק עמוק לתוך הקמטוטים, אני אקבע מתחת לעיניים עם הפודרה של קט וון די. בכל אופן, הלירה צנחה, והיא שווה איזה, לא יודעת, כזה כמעט, בערך חצי שקל, וזה פשוט זול ברמות היסטריות, כאילו באמת זה זול כל כך הכל. אני חושבת שאפילו דברים כזה בינלאומיים עדיין זולים שם. עכשיו זה כאילו מהמם למי שנוסע לשם, אבל זה בסה לטורקים, כי הם כזה ממשיכים לקבל את אותן משכורות, ודברים ממשיכים לעלות בתוך טורקיה אותו דבר, אז כאילו הם יכולים
להמשיך לחיות בתוך טורקיה באותו אופן, אבל כל דבר שהוא מחוץ לטורקיה, כמו טיסות למשל, זה נהיה להם יקר בצורה בלתי נסבלת. אז הם כאילו הרבה מהם קצת תקועים וקצת כאילו עבודים עם הקטע הזה. מה שכן, יש שם עכשיו די הרבה תיירות, שזה נחמד להם. ולכל מי שלא תומכת בטורקיה בגלל הראש ממשלה בן זונה שלהם, שכאילו ממש שונא אותנו מסיבות לא, כאילו מוצדקות כזה סובייקטיבית, כאילו הם מוצאים את זה הצדקה. אז אני פה כדי להגיד לכם שהראש ממשלה שלנו גם יצא בהצהרות שאני לא עומדת מאחוריהם, אז לא הרגשתי כזה נורא כאילו להגיע לשם, והאנשים היו נחמדים בצורה לא בלתי צפויה. כאילו אני באתי בחששות כזה, אני נסעתי לשם בשביל פסטיבל ריקוד, אני רוקדת סווינג, עוד פרט חנוני עליי, ו... אגב, אני לא השתמשתי, לא שמתי עוד חומר על המברשת, אני פשוט מטשטשת חזרה את מה שהקונסילר קצת חרבש. בכל אופן, אני רוקדת סווינג ובאתי לשם כדי לרקוד וגם כדי לטייל כמה ימים לפני שהפסטיבל התחיל. והאמת היא שהיה מהמם, היה זול, אכלתי כמו מלכה. לטבעונים יהיה קצת קשה שם, אבל אני צמחונית, ולצמחונים זה גן עדן על האדמות, כאילו חומוס וכל מיני מאפים, בורקסים. אתם יודעת, זה טורקי. חומוס ומאפים, וכאילו מלא, יש מלא סוגים של אוכל, וזה זול ברמות, וואו, לא סבירות בעליל, ויש שם סטארבקס, ובסטארבקס יש חלב סויה, ופשוט חייתי שם מדהים, באמת. מדהים. גם פה אני לא מוסיפה חומר על המברשת, רק מטשטשת את הקצבה. אז כן. מבחינת קניות איפור, אז קניתי שם כמה וכמה דברים. לא היסטרי כמו ההול שלי מרומא, אבל אני חושבת שאחרי הסרטון הזה אני אצלם הול, אז כאילו אני פשוט... פשוט תחכו לזה דקה. וזה יעלה. עוד כמה ימים. כמה ימים. מהיום בו אתן צופות בסרטון הזה, יעלה סרטון הול. יופי. לוח זמנים? יש. כן, נראה לי שזה אחלה לוק ללכת איתו למוזיאון. זה מה שאני עושה אחרי הסרטון הזה. אז אני הולכת לקחת עוד טיפה מהצללית הלבנה הזאת על האצבע, וטיפונת שוב להעצים קצת בזווית הפנימית את מה שאולי טיפונת איבדנו מטשטושים וכדומה. אני אשתמש בצללית הברדרדה הזאת, בזווית הפנימית. לקונטור אני אשתמש בפלטה הזאת של פלורמר, כי יש בטורקיה מלא פלורמר, אני לא יודעת אם אתן יודעות, או אם אני ידעתי את זה בכלל, אבל זאת חברה טורקית, וזה קוראים לזה סקולפטינג קיט, לגבי 01 לייט. אני לא חושבת שזה מוצר שהגיע או יגיע לארץ, אני די בטוחה שזו גם מהדורה מוגבלת, כי אני קניתי את זה שם בהנחה, אז אתן יכולות להבין כמה זול זה היה. זה היה איזה 20 לירות, או משהו כזה. שזה כאילו, לא יודעת מה, 13 שקל, משהו מופרך כזה. אז אני אקח את הגוון של הצללות. ואני אעשה הצללות יבשות. זה גוון שהוא ממש טוב לי, הוא לא קר מדי, אם אתן מאוד... אם הגוון עור שלכם מאוד נוטה לברות, אז כאילו אולי הוא לא כזה התאים לכם, אבל תכלס אני לא חושבת שאתם יכולות להשיג את זה גם ככה, אז אני לא יודעת על מה אני מדברת. אז הייתי בטורקיה, רקדתי, טיילתי, הלכתי המון, שזה תמיד כיף כזה, טיפונת להזיז את הגוף, טיפונת כאילו גם לטייל במקומות אחרים, כאילו, וזה גם קצת עודד אותי עכשיו, כאילו אחרי שחזרתי לפני... כמעט שבועיים, ומאז אני כן מרגישה שאני כאילו, משהו נפתח אצלי, אני כאילו קצת יותר כזה הולכת למקומות ברגל, כי בארץ כל כך קל לי להתנייד, אני כאילו מכירה את כל המסלולים, את כל האוטובוסים וזה, ובטורקיה להתחיל לברר, זה אשכרה היה פשוט פחות מעניין וכיף מאשר פשוט ללכת, אז גם פה התחלתי כזה קצת יותר ללכת ברגל, וזה ממש נחמד, נחמד לי. וכן.
אז כן, אז זה היה לי ממש כיף, וכאילו היו גם דברים קצת מבאסים בטיול כמובן, כי לא יודעת, בחיים נראה לי לא היה לי שבוע שהוא כזה היה מושלם כולו מכל הבחינות, אבל סך הכל היה ממש, ממש מעניין וממש כיף. היי, חוט, חתולה, סגור פה, סגרתי את הדלת, לכי. יו, אם את נשענת עכשיו על החצובה, אני רוצחת אותך. וואו, גם גבלס הגיע, וואי. הם כאילו מתהלכים סביב החצובה, כאילו הם עומדים לריב כזה, מתחת לרגליים שלי, ואני תפסתי את הפינה הכי קטנה ולא קשורה בבית. פשוט עושים לי דווקא, אני אשבעת לכם, פשוט עושים לי דווקא. אז יש פה הילייט, שהאמת היא שהוא ממש יפה. אני אשים קצת ממנו, ואז אני אמשיך הלאה לעוד הילייט שקניתי בטורקיה. כן, אז אני אקח מהפן. זה הילייט מאוד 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 חלק, והוא לא מאוד מבריק. כאילו, הוא כזה, הוא נותן מין גלור כזה. אין בו נצנצים בכלל, וכאילו בסוואץ' הוא נראה כמו פודרה, מט כמעט. אבל הוא ממש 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 יפה על האור, הוא נטמע כזה, הוא נותן גלור וברדרד. ממש יפה ומיוחד. ליום יום זה מהמם, וגם איכשהו כשעושים ככה עם המברשת, ככל שעושים יותר, אז הוא פשוט נהיה יותר כאילו מבריק איכשהו, לא יודעת, משהו שם משתחרר לו. רואות? כן, נראה לי שרואים את זה טוב. להיילייט הבא, זה ההיילייט של Wet and Wild. אני כאילו, תכלס ההיילייטרים שלהם מאוד מדוברים בעולם הביוטי, תראו את הדבר הזה. זה כאילו מאוד מאוד מדובר, ופשוט לא קניתי אותם, כי אני לא צריכה הילייט בעולם הזה. אבל אולי זה שילוב של זה שהיה לי שם הילייטר אחד, שזה זה מהפלטה של ג'יי, שהוא מאוד מאוד זהוב, והילייטר הזה בגוון בלוסום גלו, הוא מאוד ורוד כזה. אז זה היה גם שילוב של זה, שכאילו רציתי איזשהו גיוון מסוים, וגם זה שהייתי אשכרה בחנות וסוואצ'תי, וכאילו המרקם של ההילייטרים האלה הוא פשוט מהמם. כן, אז אני אשים את זה ממש כזה פה. נראה לי על כל הפרצוף, אבל נתחיל מפה. אז פשוט נגעתי בהיילייטרים האלה ולא יכולתי שלא לקחת. אבל זה היילייטר שהוא יותר מטאלי כזה. אני אשים את הסומק האחד והיחיד שיש לי כרגע שהוא לא ארוז. שזה פרינאפ של קולור פופ, שנראה ככה, והוא מאוד יפה וחמוד, ואני ממש אוהבת את הפורמולה שלו, כמו שאתם רואות, כאילו הכל זה מוצרי אבקה, ועדיין אפשר לשים אותו, וכאילו למרות שהוא קרם כזה. יש לו פשוט גבל חמוד. אז לפני שנגיע למסקרה ולאודם, אני ארסס את הסטינג ספרי על הפרצוף שלי, וכן היה שם ספורה, וכן קניתי ריפיל בגלל שזה עומד להיגמר לי, ואני עד כדי כך אוהבת אותו שאני מוכנה לשלם לא יודעת כמה שהוא עלה, 136 לירות. האמת שהוא היה ממש זול, כי זה היה בלירות טורקיות, אז כאילו לפחות זה. זאת המזכרה של קטריס, גלאם אנד דול. אני משמשת בה כבר זמן מה, אני חושבת שאני תכף אחליף אותה. היא לא עומדת להיגמר, אני לא שמה מזכרה כל יום, פשוט זה כאילו מזכרה זה משהו שיש לו תוקף די קצר, בגלל זה אני קונה רק מזכרות זולות. בכל אופן, אני כל החיים שלי כרגע ארוזים בקטע רע ממש. יש מלא בגדים שהם מאוד קיציים ולא זכיתי ללבוש אותם כמעט בכלל הקיץ. כל החפצים שלנו מפוזרים, הם בעיקר בחדר השינה, חלקם במרפסת שעוד מעט יהיו גשמים, וזה מאוד עושה לי חרדות שזה הולך להרוס לנו את הדברים, את הרהיטים שיש לנו שם, ואין מקום אחר לשים אותם בבית. ואני כאילו, אני לא צריכה עצות, אנחנו בדיבורים, אבי ממש מחפש, הוא יודע שהוא לא נשאר לו פה הרבה זמן, כאילו גם החלפנו אותו בחוזה. אז כמו שאמרתי, זה לא שהוא מנסה עכשיו כאילו שזאת תהיה הסיטואציה, שאנחנו עכשיו גרים ביחד כולנו וזהו, גם לא נוח עם זה.
הוא לא איזה נבל בסיפור הזה, פשוט לי אישית מאוד קשה. מאוד קשה לי שלא נוח לי בבית שלי, מאוד קשה לי שאני לא יודעת איפה חצי מהדברים שלי. אז אני כן שמחה שהתיישבתי כזה וצילמתי היום. ואני מקווה ששומעים אותי בכלל, כי אני לא יודעת איפה המיקרופון שקניתי למצלמה. אז בתקווה ששומעים אותי היטב, ולא את מה שקורה מאחורי המצלמה, שזה כל הילדים המשחקים והמואזין סלש רב וכל זה. לעודם, יש לי שתי אופציות. אחת היא יותר סתווית כזאת, סתווית סלש חורפית, שזה העודם הסגול כהה המאמם הזה של גולדן רוז, שנראה ככה. אני קצת נוטה לכיוון של העודם הזה, אני לא שקר. ואת העודם ניוד הזה, של גולדן רוז, שדי חרשתי עליו כבר מאז. בואו נלך על הסגול הכהה. קוראים לסדרה הזאת Velvet Matt, וזה מספר 28. אוי לא, זה קצת מדגיש לי את היובה שיש לי על השפתיים. טוב, השיער שלי עדיין טיפ-טיפונת רטוב, אבל זאת התספורת. זה כזה ארוך. אפילו לא מגיע לכתף, אבל יותר ארוך מצד אחד, יותר קצר מצד שני, הסימטרי מאחורה זה כזה טיפונת מגולח. אני ממש קשוחה. וקולית. זהו, אז אני שמחה לחזור לצלם, שמחה לחזור להתאפר. אני קצת פספסתי את כל ההזדמנויות לצלם לוקים מאוד קיציים, שזה מבאס אותי, כי אני מאוד אוהבת צבעים עזים, וכאילו קיץ פשוט... כן, זה פשוט כיף כזה, אבל... אם יש משהו שהייתם רוצות לראות, אז אל תססו לבקש בתגובות, ואני מקווה שאני אצליח מתישהו לצלם ולהעלות את זה. וזהו, אז תישארו מעודכנות, תירשמו לערוץ אם אתן עוד לא רשמות, ותלחצו לפעמון כדי לקבל התראה שפעם חודשיים שאני מעלה סרטון. ותצפו לסרטון ההול שלי מטורקיה והתחדשויות אחרונות כזה, שיגיע בקרוב, שאני הולכת לצלם אותו עכשיו, אז זה בטח יהיה גם עם הלוק הזה. תודה רבה שצפיתן ונתראה בסרטון הבא.